מה העניינים? זה אורי שוחט. למי שלא מכיר, אני מפיק מתחום ההיפ-הופ, כהן את מושון, סברימינה, לוקאץ', כל מיני דברים שאני עושה. וזהו, אז זהו, אז הנה הרימיקס. כן? ניסיתי להביא ברימיקס הזה במועדון של 2010 לעכשיו, למה שקורה בעולם, משהו ברמה הכי בינלאומית שקורה עכשיו, ולחבר את כל העולמות שכולנו קשורים אליהם, ויבוא פשוט בטוב למי שעכשיו רוקד ושירגישו באיזושהי אורגזמה. כל המקומות שבהם היית, עולמות שראית וגילית, כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי, קולות מזמן אחר, הלב אומר להתעורר מהר. כל הדרכים נפתחות לפניך, מתגלות מול עיניך, בחייך. כל התהיות נעלמות ברגע, ועכשיו ברור מה חשוב ומה פחות. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי, קולות שבחיר.